הפרינג' מייצר הזדמנות ליוצרים צעירים להביא את הרעיונות שלהם לידי ביטוי. באנו בעצם לראש העיר שהרים את הכפפה, הוא שותף מלא לפרויקט הזה, הוא גייס את הכסף ודאג לשפץ את המבנה הזה. פה אתה תראה במה מכובדת עם ציוד כמו שצריך, וזה באמת פרינג' איכותי. העירייה תפקידה להעניק להם את הכלים, את התנאים, והם באים ולוקחים את התרבות והאומנות בבאר שבע, מושכים אותה קדימה, ותראו מה הם יוצרים לנו כאן, תיאטרון נהדר, סימפונייטה, קונסרבטוריון, מרכז למחול בדור, להקת קמה, בית ספר למשחק, תיאטרון פרינג' מדהים, שחבר'ה צעירים פתאום נשארים בבאר שבע כי הם מאמינים שכאן ההזדמנות שלה. הם פורצי דרך בתחום התרבות והאומנות, הם שמים את באר שבע על המפה התרבותית של מדינת ישראל.